לפני כשלוש שנים שמענו על הכנסת אורחים בולטון במירון, ושמענו על הניסים והנפלאות שאנשים חווים בהכנסת אורחים ושנה אחרי שנה. שנה שעברה הם זכו לניסים, היו זכו לניסים והם באו להודות לרבי שמעון, והחלטנו שגם אנחנו זקוקים לשליחות וניסים. הגענו והצטרפנו ובישלנו ותרמנו, ושמחנו ורקדנו והתוועדנו עם כל הנוכחים. ממש כל המשפחה לוקחת חלק לצידי המשפחה המופלאה, משפחת בולטון. וכמה ימים לאחר מכן, יוסף חיים שיתף אותי שבעצם הוא הולך להקים מקווה במתחם. מעולם לא תכננתי מקוואות, תכננתי ספא וחדרי רחצה, אבל לא מקוואות. והחלטתי שאני פונה ללקוחות העסקיים שלי, לספקים, ומבקשת שירימו תרומה. זה כאילו היה מרומם לראות כמה מהר אנשים נרתמים לכבוד רבי שמעון, והחל מאותו רגע פשוט נפתח צוהר של פניות של תכנון מקוואות במשרד. בזכות הבחורה עם רבי שמעון, השנה בי"א ניסן זכיתי לחנוך עמותה שנקרא מקוואות נותנות חיים, שכל מטרותיה זה בעצם בניית מקוואות ברחבי הארץ, מקוואות טהרה, לא למטרות רווח אלא לטובת הציבור. אני מזמינה אתכם לבוא ולקחת חלק בחוויה מרוממת, חוויה מאחדת. יושבים כולם ביחד, מתוועדים, אוכלים, סועדים ועולים לתפילה אצל רבי שמעון. כדאי הוא רבי שמעון, מוזמנים בברכה.